שלום לכם. אתם מוכנים לבצע יחד איתי רגע ניסוי קטן? אז לא באמת משנה באמצע מה הסרטון הזה תופס אתכם. תעצרו רגע ותנסו יחד איתי להמשיך כרגיל רק עם לסגור את העיניים. לא יכולים? למה? כי אנחנו באמצע נהיגה או שאולי אנחנו בדיוק במעלית וצריכים לצאת בקומה הנכונה או אולי אנחנו בכלל בסופר ולא רוצים להכניס לעגלה נוזל שמשות במקום מים? אז תפתחו את העיניים. הן עובדות? אז תגידו לי למה אנחנו אף פעם לא עוצרים לחשוב עד כמה אנחנו ברי מזל שאנחנו מסוגלים לראות. למה אנחנו לא קופצים משמחה כשאנחנו קמים בבוקר ומגלים שלמרות הכל העיניים מתפקדות? פשוט מאוד. כי התרגלנו. עכשיו תדמיינו שאנחנו לא מתרגלים. האם לא נקפוץ משמחה כל בוקר כשנגלה שאנחנו רואים? אז אם גם אתם מחפשים את המנגנון שלא ייתן לנו להתרגל לראייה, פשוט תגידו יחד איתי כל בוקר, ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם פוקח עיוורים. למה? כי כשאנחנו אומרים את זה כל בוקר, אנחנו לא נותנים להרגל לגנוב לנו את האושר. ואם בכל זאת התרגלנו, אפשר לעצום את העיניים לכמה שניות, וההרגל יברח שוב. כל טוב לכם.